שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו מתחילים עכשיו סדרה של שלושה סרטונים שבהם אנחנו עושים תרגולים עם מטריצות. אז בואו נתחיל. הנה החלק הראשון. תרגיל, הראו שכל מטריצה ריבועית היא סכום של מטריצה סימטרית ומטריצה אנטי-סימטרית. שימו לב, מטריצה ריבועית היא לא בהכרח סימטרית והיא לא בהכרח אנטי-סימטרית, אבל אפשר לכתוב אותה כסכום. של אחת כזו ואחת כזו. בואו נראה את זה. אז הנה, אני לוקחת את A ואני כותבת A שווה חצי A ועוד חצי A T. תחשבו רגע, האם מה שכתוב פה זה נכון? אם A הייתה סימטרית, אז כן, כי אז A T היה A, חצי A ועוד חצי A זה A, אבל A היא מטריצה ריבועית כלשהי. אני לא יודעת עליה שום דבר פרט לעובדה שהיא ריבועית. ולכן מה שכתוב כאן זה לא נכון. אז בואו נתקן שיהיה נכון. איך אני אתקן? אני מוסיפה את החצי A שחסר, ואני מחסרת את חצי A-T שיש לי כאן בצורה מיותרת. הנה, עכשיו זה נכון. חצי A ועוד חצי A זה A, חצי A-T מינוס חצי A-T זה 0, ולכן מה שכתוב פה זה אכן A. עכשיו, תסתכלו רגע על שני החלקים. החלק הזה, הראשון חצי A ועוד חצי A,T, נשים סוגריים, מותר בגלל חוק הקיבוץ, ועוד חצי A מינוס חצי A,T. קיבלנו את A כסכום של שתי מטריצות. מה נשאר לי לעשות? להראות לכם שהחצי הראשון זו מטריצה סימטרית, והחצי השני זו מטריצה אנטי-סימטרית, וסיימנו. אז בואו נראה את זה. אני לוקחת את המטריצה הראשון, חצי A ועוד חצי A,T, ושמה T על הראש. מה קורה? נראה שכלום. סכום מטריצות עם שחלוף, משחלפים כל אחד בנפרד חצי A עם שחלוף, ועוד חצי A-T עם שחלוף. נזכור, סקלר לא מושפע מהשחלוף, ושחלוף כפול T-T מחזיר אותנו למקור. ולכן יש לנו פה חצי A-T ועוד חצי A. רגע, לקחנו חצי A ועוד חצי A-T, שמנו T על הראש, מה קיבלנו? בדיוק את אותו דבר, חצי A-T ועוד חצי A. לא, זה לא בדיוק אותו דבר. אנחנו עוד חייבים להחליף את הסדר בחיבור. מזלנו שאפשר לעשות את זה. ולכן זה שווה עכשיו, בגלל חוק החילוף בחיבור, אנחנו אכן מקבלים חצי A ועוד חצי A,T, שזה בדיוק המקור. זהו, לקחנו מטריצה, שמנו T על הראש, קיבלנו את אותו דבר, היא סימטרית. החלק הזה אכן יצא מטריצה סימטרית. נשאר לנו לבדוק את המחובר השני. בואו נבדוק אותו. לוקחת חצי A מינוס חצי A t, שמה T על הראש ומתחילה להשתמש בחוקים. שחלוף על כל מחובר, חצי A t מינוס חצי A t עם T. בואו נראה מה יוצא. שוב, סקלר לא מושפע, T ו-T מתבטלים. חצי A t מינוס חצי A. האם פה סיימתי? בואו נראה. אני רוצה לקבל את A ללא מינוס ואת A t עם מינוס. מה יש לי כאן? בדיוק הפוך, יש לי מינוס על A ו-AT בלי מינוס. אז בואו נוציא מינוס מחוץ לסוגריים. זוכרים? להוציא מינוס, פירושו מינוס אחד, מותר לנו. זה סקלה. מוציאים מינוס החוצה וגם הופכים את הסדר, שה-A יהיה ראשון ו-AT שני. למה? כי אני צריכה לקבל בדיוק מינוס המקום. בדיוק מינוס המקום. זהו, קיבלתי, שמנו t על הראש, קיבלנו מינוס המקור, ולכן חצי a מינוס חצי a t היא אנטי-סימטרית. שימו לב, מה בסוף קיבלנו? בואו נסכם, שאם אני לוקחת את a ומפרקת חצי a ועוד חצי a -T, ועוד חצי a מינוס חצי a t, המחובר שבסוגריים הראשונים היא מטריצה סימטרית, והשני מטריצה... אנטי סימטרית. זו למעשה הוכחה קונסטרוקטיבית. בנינו את הפתרון, בנינו את החלק הסימטרי ובנינו את החלק האנטי סימטרי. הנה הסימטרית והנה האנטי סימטרית. בואו נראה שהכתיבה שקיבלנו היא יחידה, זאת אומרת. הנוסחה הזו, שזה עתה כתבנו, זו הדרך לבצע את הפירוק. אין שום פירוק אחר. תמיד החלק הסימטרי יהיה חצי A ועוד חצי A,T, והחלק האנטי-סימטרי יהיה ההפרש שלהם. בואו נראה שזה נכון. איך אנחנו מראים יחידות? כבר ראינו כאלה דברים בעבר. אנחנו נניח שהכתיבה לא יחידה. אם הכתיבה היא לא יחידה, זה אומר שאפשר לפרק את A בשתי דרכים. S ועוד M, S1 ועוד M1, כשמה אני יודעת על המטריצות האלה? אני יודעת ש-S ו-S1 סימטריות, M ו-M1 אנטי-סימטריות. כתבתי לעצמי שני פירוקים. רגע, אם זה A וזה A, אז אני יודעת ש-S ועוד M זה אותו דבר כמו-S1 ועוד M1, זו אותה מטריצה. בואו נעביר אגפים. מה אנחנו מקבלים? S פחות S1, M פחות M1. עשיתי סוג של כינוס איברים דומים. סימטריות בצד אחד, אנטי-סימטריות בצד שני. רגע, אבל סימטרית ועוד סימטרית, או פחות, זה אותו דבר. מקבלים סימטרית. אנטי פחות אנטי זה אנטי. זאת אומרת, אגף אחד יש מטריצה סימטרית, באגף השני יש מטריצה אנטי-סימטרית, וביניהם יש שוויון. זוכרים מה ראינו על מטריצה שהיא גם סימטרית וגם אנטי-סימטרית? מי אני ומה שמי? נכון, המטריצה היחידה שהיא גם וגם זו מטריצת אפסים. ולכן אין ברירה, s פחות s1 ו-m פחות m1, כל אחת מהן היא 0, תעבירו אגפים ותקבלו s שווה ל-s1, m -1 שווה שווה ל-m, במילים אחרות, חשבנו שיש לנו שני פירוקים, אבל זה אותו פירוק, יש רק פירוק אחד. הכתיבה הזו היא יחידה. זהו, בואו נראה דוגמה. הנה איזושהי מטריצה, נכון, זה לא סתם איזושהי מטריצה, זאת הדוגמנית. בואו נכתוב את הפירוק עבור הדוגמנית. הנוסחה להזכירנו, אה, אני מוציאה את החצי החוצה יותר פשוט, בואו נכפול בחצי פעם אחת, זה מספיק. חצי A ועוד A T, חצי A מינוס A T. זו הנוסחה שמפרקת כל מטריצה לסימטרית ועוד אנטי-סימטרית. מטריצה ריבועית כמובן. אז הנה הדוגמנית שלנו, ואני פשוט מציבה בנוסחה, זה הרבה מאוד מספרים, אבל ברגע שיש נוסחה עבודה מאוד פשוטה, שימו לב, נכניס גם את החצי פנימה ונקבל. הנה חצי, שתיים, שש, עשר וכן הלאה, מכניסים את החצי פנימה אחרי שעשינו את כל החשבונות, ויוצא ש-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 שווה ל-1, 3, 5, 3, 5, 7, 5, 7, 9 ועוד 0, מינוס 1, מינוס 2, 1, 0, מינוס 1, 2, 1, 0. שימו לב, המטריצה הראשונה באופן מאוד לא מפתיע היא סימטרית, והמטריצה השנייה באופן מאוד לא מפתיע, אנטיסימטרית. עכשיו, הראו שכל מטריצה ריבועית היא גם סכום של משולשת עליונה ומשולשת תחתונה. טוב, בואו נראה את זה. אני לוקחת מטריצה A ואני אכתוב אותה כ-U ועוד L. U בשביל UP, משולשת עליונה, L בשביל LOW, משולשת תחתונה. סתם אותיות שיזכירו לי מה כל דבר עושה. אז הנה, מה יהיה החלק של מטריצה משולשת עליונה? אני לוקחת משולשת עליונה פירושו שהמשולש התחתון הוא 0. A, I, J שווה 0 כש-I גדול מ-J. ולכן, מה אני לוקחת מתוך A? את המשולש העליון והאלכסון. את לוקחת את A, I, J כש-I קטן הוא שווה J. מה יישאר לי אם כך למשולשת התחתונה? תזכרו, 0 כש-I קטן מ-J זה משולשת תחתונה. אבל אנחנו גם נשים את האלכסון שם, ולכן קטן שווה. וכמובן שהמשולש העליון יישאר כפי שהוא. A, זהו, קיבלתי פירוק למשולשת עליונה ומשולשת תחתונה. עכשיו, בניגוד לשאלה הקודמת, הפעם אנחנו רוצים לראות שהפירוק הוא לא יחיד. התשובה שקיבלנו זו לא הדרך היחידה לפרק. בואו נעשה את זה קצת אחרת, הנה. A שווה הפעם U1 ועוד L1, גם up, low. בואו נראה את זה. עכשיו אני לוקחת את החלק של המשולשת העליונה בלי האלכסון. בדיוק כמו קודם, רק בלי האלכסון. לכן כאן יש קטן וכאן יש גדול שווה. האלכסון הפעם יהיה אפס, וכאן בדיוק הפוך. אני לוקחת את המשולש התחתון ואת האלכסון, והמשולש העליון יהיה אפס. פירוק אחר. שימו לב, למה זה קורה שאני יכולה לשחק עם זה ולקבל הרבה פירוקים? נכון, כי האלכסון משותף גם למשולשת העליונה וגם למשולשת התחתונה. פעם הוא יכול להיות נציג של משולשת עליונה, ופעם נציג של משולשת תחתונה. ולכן אני יכולה לקבל יותר מפירוק אחד. בואו נדגים שוב על הדוגמנית, נכון? את ש... כמה רוצים? שלושה פירוקים. לא מספיק השניים שעשינו, אני רוצה שלושה, אבל השלושה האלה יכילו את השניים שכבר עשינו. אז הנה, בפירוק הראשון לקחתי משולשת עליונה ואלכסון, בחלק של המשולשת התחתונה לקחנו את המשולש התחתון, ולכן גם האלכסון וגם המשולש העליון היו אפס. בפירוק השני, את, המשול, את האלכסון העברנו למשולשת התחתונה, אז אנחנו מקבלים את הפירוק הזה. רק המשולש העליון בתור משולשת עליונה, והמשולשת התחתונה יהיה האלכסון והמשולש התחתון. ואיזה פירוק נוסף אני יכולה לקחת? נו טוב, אני לא יכולה חייבת לקחת את האלכסון כולו לכאן או כולו לכאן. ניקח קצת וקצת, הנה. אני אחליט שהאלכסון יהיה 10 מינוס 4, 5, סתם מספרים כרצוני, וכל מה שאני צריכה עכשיו לעשות זה לתקן. אם פה יש לי עשר ואני רוצה להגיע לאחד, ניקח מינוס תשע. האיבר השני באלכסון בחרתי מינוס ארבע, לכן אני אקח תשע בשביל לקבל את חמש. האיבר האחרון בחרתי אותו להיות חמש, לכן אני אוסיף ארבע בשביל לקבל את התשע שצריך. עם האלכסון אפשר לשחק כרצוננו, ולכן למעשה יש לנו אינסוף פירוקים. זהו, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נראה עוד כמה תרגילים עם מטריצות. תודה רבה לכם.